אז מה זאת הסכמה מדעת? הסכמה מדעת אומרת שהאדם קיבל החלטה כאשר הוא מבין את המידע, כאשר ההחלטה שהוא קיבל תואמת לערכים שלו, הוא יכול ליישם אותה, והוא חשב עליה. הייתה לו איזושהי תקופה שנקראת deliberation, הוא חשב, קיבל החלטה בעד, נגד, התייעץ. אוקיי, זה נשמע מאוד הגיוני, נכון? בקונטקסט הזה זה גם נשמע מאוד רפואי. אני רוצה לדבר רגע על הסכמה מדעת, של אישה מאוד נחמדה, שאני מאוד מאוד אוהבת, אמא שלי, תכף תראו את המצגת, אתם גם תראו בעצמכם כמה שהיא חמודה. מתקשרים לאמא שלי מסלקום, בשבוע לפני פסח. לפני פסח, מה אמא שלי עושה? היא מסדרת את הבית, היא מכינה תחרוסת, היא מאוד עסוקה, היא מאוד מוטרדת. מתקשרים מסלקום ומציעים לה טבלט. אמא שלי דוברת צרפתית, זה לא טבלט, זה טבלט. מציעים לה טבלט, מציעים לה טבלט בחינם. היא אומרת, אני לא יודעת, אני לא יודעת. טוב, מתקשרים אליה שוב, מלחיצים אותה, מסבירים לה שהטבלט הוא בחינם וזה מצוין, לא נותנים לה מידע, לא שולחים לה מידע, אין לה מספיק אינפורמציה להתייעץ, כי על מה היא יכולה להתייעץ? יש לה בדיוק שתי פיסות מידע. היא אומרת, טוב, טוב, בסדר, כי באמת שכל מה שמעניין אותה עכשיו זה שהעוזרת יגמור לנקות והחרוסת והכל יהיה מסודר. מגיע הטבלט, מגיעים אני והבן שלי מסתכלים, ודבר ראשון שהבן שלי עושה זה הולך לגוגל ורואה סלקום, טבלט, קשישים, הונאה, רמאות, שקר וחזב, זה לא באמת בחינם. אנחנו אומרים, אוקיי, לוקחים ממנה את הטאבלט ולמחרת, ערב פסח, אני מבלה שעה בשיחה עם סלקום. שיחה ידידותית, כמובן, שבכלל לא גולשת לפסים אלימים, ובמהלכה נציגת השירות אומרת לי, אבל אמא שלך הסכימה. נכון? כן. זאת באמת הייתה הסכמה מודעת? היא באמת ידעה על מה היא חותמת? היא באמת קיבלה את כל המידע? היא באמת הצליחה לחשוב על זה ולהעלות את הטיעונים בעד ונגד? מה נראה לכם? כי לי נראה שלא. הטבלט חזר לסלקום בסופו של דבר. תודה רבה, גיל. הטבלט חזר לסלקום, ואני חושבת שזו דוגמה מצוינת לדברים שגיל דיבר עליהם, לקשיים באינטראקציה ולתחושה שאם ההסכמה שלי היא הסכמה, היא לא אמיתית, היא אקט פורמלי, היא מס שפתיים, הרי שלא באמת הסכמתי. וזה אומר שבאותה שנייה שחתמתי על משהו שככה, או שנפנפו לי מתחת לעיניים ברגע האחרון, או ששמו לי ולא הצלחתי לקרוא, התבצע אקט פורמלי של הסכמה, וזה כל מה שהתבצע. ועכשיו, אם משהו משתבש, או אם אני פתאום חושבת על זה עוד רגע, אני עשויה בהחלט לתבוע, ו-80% מהתביעות הרפואיות של רשלנות רפואית, כוללות בתוכן איזשהו רכיב של לא הסבירו לי. מה זה לא הסבירו לי? אולי לא שמת לב, אולי לא התרכזת וכו'. אבל הסכמה מדעת, כנראה שזאת לא הייתה. אוקיי, אז עברנו על ההגדרה של הסכמה מדעת. מגבלות, מה מונע מאנשים? להבין. כל מיני דברים. דבר ראשון הוא מגבלות קוגניטיביות. והן קורות כל הזמן. אני יכולה לספר לכם על זה, כי יש לי על זה מחקרים, גם לגבי סרטן השד, וגם לגבי סרטן ההרמונית, וגם מה עוד עשיתי. מבחון טרום לידתי, גם בסטודנטים, וגם באנשים מבוגרים יותר, גם באנשים בסיכון גבוה, וגם באנשים שבשבילם זה תיאורטי. תמיד, כשאני נותנת להם מידע, ואני נותנת להם מעט מאוד מידע, מידע הסתברותי קל, פשוט, וניתן לעיכול, תמיד הם מסתבכים, בערך חצי מהם מסתבכים. זאת אומרת, שיש לנו מגבלות קוגניטיביות. Okay? Keep calm and I don't understand. לא מבינה מה אומרים לי. האם הטכנולוגיה יכולה לעזור? וכאשר אני אומרת טכנולוגיה כרגע, אני אתכוון לשנייה לפיסת טכנולוגיה שלכולנו יש בבית, היא נקראת טלוויזיה. רוב המידע שלנו על רפואה מגיע מהטלוויזיה. רוב המידע שלנו על החייאה מגיע מהטלוויזיה. גם מידע על אנשים, של אנשים מבוגרים על החייאה, גם הוא מגיע בעיקר מהטלוויזיה. וזה לא מפתיע, כי כשאני הולכת לוויקיפדיה לקרוא על החייאה, אני מוצאת מידע שכשאני מזינה אותו אחר כך במנוע שבודק מה רמת הטקסט, מדוקטורט ומעלה, אתה יכול להבין, זה פשוט מצוין, מה לעשות אם אתה חולה שגמרת כיתה ח', אתה לא תבין, יבצעו בך החייאה כנגד רצונך, אתה לא תדע במה מדובר. אתה תסתמך על מה שאתה רואה בטלוויזיה.
אז מה אנחנו רואים בטלוויזיה? חוקרת בשם סוזן דיאם עשתה לעצמה עבודה מאוד נחמדה. היא צפתה במשך עונה שלמה של ER, של שיקגו הופ ושל עוד תוכנית שנקראת החייאה, Miraculous Rescue 911. כל האנשים שעושים להם החייאה ב-Miraculous Rescue 911 מצליחים, ברור, אחרת הם לא היו נכנסים לתוכנית, גם ב-ER, גם בשיקגו הופ. 75% מהחולים שעושים בהם החייאה מצליחים. אין להם תופעות לוואי, לטלוויזיה אין זמן לתופעות לוואי. איך נראית החייאה בטלוויזיה? אתה לא חס וחלילה איזה אדם קשיש עם המון מחלות, מאושפז, מה פתאום? מי רוצה לראות את זה? אתה בחור צעיר, חתיך, קוראים לך את החולצה, בום בום, בום בום, עושים לך החייאה, אתה מתעורר, מנופנף בשיער שלך, והכל בסדר. לא נשברו לך צלעות, אין לך זיהום. נחמד. מה הביג דיל? הביג דיל הוא שבחיים זה לא ככה, וזה די מצער. בחיים רוב מקרי החייאה לא קורים לאנשים שבדיוק גלשו בביקיני בים והתקיף אותם קריש או הוכו על ידי ברק. הם קורים לאנשים מאושפזים. וסיכויי ההחלמה שלהם בהתאם. הסיכוי של בן אדם ששוכב במיטת חוליו ועובר החייאה לצאת מבית החולים הוא בערך 6.5%. זה ממש לא 75. זה סיכוי מאוד מאוד נמוך. זאת אומרת, כשקורית, כשמתבצעת החייאה באדם שהוא שכיב מרע, אז כן, היא מחייה אותו, אבל היא מחייה אותו לפרק זמן מאוד קצר, מאחר ולא באמת טיפלו בבעיה שבגללה הוא היה זקוק להחייאה. יכול להיות שגרמו לו לסיבוכים, אם זה שבירת צלעות, אם זה שבירת עצם החזה, אם זה זיהום כתוצאה מהניקוז שעשו לו. פתאום זה נראה פחות נחמד, פתאום זה נראה פחות אטרקטיבי. מה עושה חולה שצריך להחליט האם כן או לא לעבור החייאה? הם לא מעוניינים לדעת, ואז הם נשארים להם במצב שהם ימותו במיטתם באושר ואושר, הלוואי מאחלת לכולם, אבל לפעמים זה לא קורה ולפעמים כן צריך לקבל החלטה. אז מה עושים? רגע, טוב, קפצתי קצת. קפצתי לאונטריו, אז נסתכל עוד רגע על התמונה של אונטריו, זה בסדר. חוקרת אחרת ממסצ'וסטס, ממאס ג'ן, אמרה, רגע, אנשים אוהבים טלוויזיה, טלוויזיה זה מצוין, קל לראות טלוויזיה, קל להבין מה שקורה בטלוויזיה, בואו נעשה טלוויזיה אחרת, בואו לא נעשה טלוויזיה של אותו חתיך שגולש בים ומחיים אותו ותוך שנייה הוא מתאושש, בואו נעשה טלוויזיה ריאליסטית, בואו נצלם סרט בין 3 דקות על החייאה, זה כבר לא יהיה נורא יפה וגם לא יהיה נורא אופטימי, אבל זה יסביר בדיוק מה זאת החייאה, שזה כרוך בהנשמה ובפתיחת החזה ובדפיברילטור, ומה זה הדפיברילטור הזה, ומה זה עושה ומה הסיכונים, בואו נראה את זה לאנשים. לאיזה אנשים? לאנשים שזה רלוונטי להם. לאנשים שהרופא אומר, תוך שנה האיש הזה ימות, הנה הוא כאן מאושפז, ובעוד שנה הוא כנראה כבר לא יהיה איתנו. בואו נראה להם את זה. קוראים כאן שני דברים. קורית כאן מתן אינפורמציה באופן שהאדם יכול להבין אותו, וקורית כאן גם פאוזה. העצירה בשטף הטיפולי הרגיל, שבה פתאום אומרים לאדם, תראה, יש לנו כאן סרט בשבילך, זה חלק מהפרוטוקול, תסתכל, ועכשיו תגיד לנו מה אתה רוצה לעשות. אתה רוצה שיעשו לך החייאה, אתה לא רוצה, אתה יכול לבחור. הבחירה היא תמיד בידך, אנחנו לא מכוונים אותך, אבל כשתבחר, תבחר בצורה יותר מושכלת. מה קורה אחרי שאותם אנשים רואים את הסרט במשך 3 דקות? 67% מהם אומרים, אני לא רוצה החייאה. באמת? לא צריך, הבנתי, אני לא אתאושש מזה מהר, אני כנראה אמות כמה שבועות אחר כך, כנראה שיכאב לי, תניחו לי. זה מה שהאנשים האלה אומרים, וכשהם אומרים את זה, הם אומרים את זה מדעת, כי הם יודעים במה מדובר. זה לעומת אנשים אחרים שלא עושים איתם את הפעולה הזאת, ומתוכם רק 20% נותנים איזושהי הנחיה, כזאת או אחרת, אבל מרגישים מספיק informed, כדי לתת הנחיה. הבאתי את התמונה של אונטריו כדי להגיד, זה גם הטכנולוגיה. הטכנולוגיה מאוד חשובה. אבל חשובים כאן שני דברים נוספים. חשובה הפאוזה, כי במחקר שעשו באונטריו, עשו אותו מזמן, עשו אותו ב-1980, לקחו 3 בתי אבות שבהם לא דיברו עם אף אחד על שום דבר, ו3 בתי אבות דומים להם מאוד מבחינה דמוגרפית, שבהם הביאו אחות שאמרה, תשמעו, עכשיו נלמד על החייאה. זה מה שקורה בהחייאה, זה מה שקורה בהזנה. תגידו, האם אתם מעוניינים בזה או לא? אז יש כאן פאוזה,
שזה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אחרת אף פעם אין זמן, אף פעם לא מתאים, אף פעם לא נעים לגשת אל האדם ולהגיד, תגיד, אם תצטרך שנחיה אותך, אתה רוצה או שאתה מעדיף למות? איזה מין שאלה זאת? כשאתה מייצר את הפאוזה ומייצר את האופן המתאים לעשות אותה, זה פתאום קורה. מה שעוד קרה זה שנוצרה הפרדה בין מי שמוסר את המידע למי שמטפל. ויש בזה משהו שעוזר, ותכף אני אגיע לזה, בפן של החמלה. האם הטכנולוגיה היא לכולם? שש דקות. חיפשתי תמונה של בן אדם מבוגר עם מחשב. קיבלתי תמונה תחת הכותרת, תמונות ממש מצחיקות של אנשים מבוגרים עם מחשבים. אנשים מבוגרים, מבחינת החברה של הבן שלי, אנשים בני 50, הם ממש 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 זקנים, אבל אפילו אנשים עוד יותר זקנים, נגיד בני 60, שלא לדבר בכלל על ה-70 וה-80, האם להם זה מתאים? אז באתי לכאן מהכנס של האיגוד הישראלי למערכות מידע ברפואה. שם הראינו שאפליקציה שמסייעת בלקיחת תרופות, שאנחנו מעבירים אותה על טאבלט, לאנשים בני 65 עד 81, מגרמניה, מדינה ממש לא דיגיטלית, שבחיים שלהם לא היה להם סמארטפון, ורק אחד מהם במקרה עבר פעם ליד טאבלט, כשאנחנו נותנים להם את הדבר הזה, ומסבירים להם, ויושבים איתם, ומזינים בשבילם את השמות של התרופות, ומראים להם מה צריך לעשות, ואחרי חצי שעה הולכים, הם משתמשים בזה. הם משתמשים באפליקציה, הם מתמידים, והם מתמידים בלקיחת תרופות, הם גם מתמידים במדידת לחץ דם, ואפילו לחץ הדם שלהם יורד. אז כן, כנראה שזה אוקיי. כנראה שזה מתאים, וכנראה שזה מתאים להרבה יותר אנשים ממה שאנחנו חושבים. נכון, תודה רבה. אז דיברתי על חמלה. איפה נכנסת החמלה? אתם מכירים את האיש הזה בתמונה? הוא נקרא טול גואנדה, הוא רופא אמריקאי, אני חושבת שהוא באמת כתב את אחד מרבי המחר הכי גדולים ברפואה, כי דניאל קנמן, שעשיתי אצלו את הפוסט דוקטורט, כתב את אחד מרבי המחר הכי גדולים בפסיכולוגיה, על איך אנשים מקבלים החלטות, איך הם מפשטים מידע, איך הם מסתמכים על הרגש. וגואנדה כותב על רפואה. אני רוצה להקריא לכם משהו שהוא כתב, אז תגידו לי אתם איפה נכנסת החמלה, הוא מספר כאן. איזה שבת בבוקר, בחורף שעבר, פגשתי אישה שניתחתי בלילה הקודם. היא עברה פרוצדורה להוצאת איזושהי ציסטה בשחלות, כשהגינקולוג שלה ראה שיש לה סרטן מפושט במעיים. קראו לי, כי הייתי האונקולוג בתורנות. לראות מה אפשר לעשות. הצלחתי להוציא חלק מהמעי שלה עם הגידול, אבל הסרטן כבר ממש התפשט. לא יכולתי להוציא הכל. כעת הצגתי את עצמי, והיא אמרה לי, כן, כבר היה כאן איזה מתמחה, ואמר לי שמצאו משהו והוציאו. אמרתי לה, כן, הצלחתי להוציא חלק גדול מאזור המעורבות. ככה הוא אומר, מה זה אזור המעורבות? הוא לא רוצה לומר את המילים עצמן. הסברתי כמה מהמעי אסרתי, ואיך תהיה החלמה, הכל מלבד כמה סרטן היה שם. אבל אז נזכרתי איך הייתי ביישן מדי עם חולה אחרת, והחלטתי להגיד לה את האמת. הסברתי שהסרטן התפשט לא רק לשחלות, אלא גם לבלוטות הלימפה. אמרתי שלא הצלחתי להוציא את כל המחלה, ועכשיו הוא כבר משתמש במילה מחלה ולא אזור המעורבות. אבל מצאתי את עצמי מיד מקטין את מה שהרגע אמרתי. נביא אונקולוג אחר, אמרתי לה. כימותרפיה יכולה ממש לעזור במקרים האלה. היא הקשיבה לי, הסתכלה מבעד לסמיכות על הגוף שלה שבגד בה, ואז הסתכלה עליי ושאלה, האם אני עומדת למות? מצמצתי, לא, לא, לא אמרתי, מה פתאום? וזאת החמלה. אני חושבת שאנחנו צריכים להביא את החמלה, ודווקא אם נביא אותה דרך הטכנולוגיה, כמה שזה נשמע מוזר, אנחנו יכולים לייצר כאן את החציצה הזאת בין המטפל למטופל, בין המטפל שליבו נשבר כשהוא צריך לתת איזשהו מידע, וזה קשה לו. ואני רואה את זה עם קולגות שלי בפוריות, קשה, קשה להתבונן לאישה בעיניים ולהגיד, כנראה שזה לא יצליח. קשה מאוד. החציצה הזאת, הטכנולוגית, יוצרת גם סיוע בהבנה, וגם איזשהו סיוע של חמלה, גם לחולה וגם למטופל. וגואנדה הוא לא היחיד שלא מספר לחולים שלו את כל האמת. אני יכולה להבין אותו כבן אדם, אבל כפציינט זה מציב אותנו בפני מציאות מאוד קשה.
אז מה קורה לנו כשיש לנו הסכמה מדעת ממוחשבת? מבחינה קוגניטיבית אנחנו יכולים לאפשר הבנה ולוודא הבנה, וגיל הציג את זה בוודאי הרבה יותר יפה ממני כי הוא עוסק בזה ומייצר את זה בעצמו. יש לנו סטנדרטיזציה, אף אחד לא שוכח להגיד שום דבר. המידע גם נמצא שם, אפשר לחזור אליו, אפשר להתבונן בו. מבחינה חוקית כמובן שזה עוזר, וגם מבחינת החמלה יש את הפאוזה, יש את המקום שבו החולה חייב להתעמת עם המידע, והרופא לא חייב להיות זה שמאמת אותו בפנים עם המידע הזה שעשוי להיות קשה. תודה רבה לכם ותודה רבה לגיל שארגנת את הכנס החשוב הזה.